מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, תנדו אקטואליה ורוחניות, בהגשת הרב גוטליב ואברי גלעד. שלום עליכם, הרב גוטליב, מה שלומך השבוע? ברוך השם, יופי. שבוע של עבודה. הבנתי שהיית חולה. הייתי חולה. כן. הבראתי. אז עכשיו אתה בשמחה שאתה בריא. ברור. ברור. אנחנו משדרים גם בשידור חי, בפייסבוק שלי וגם בטיקטוק של הרב. למרות שהפייסבוק שלי לאחרונה חווה פיגוע מאורגן מצד פייסבוק שמוריד לי כל שבוע את החשיפה, אני לא יודע למה, אבל זה מה שקורה. לא רק לי, להרבה אנשים בישראל זה קורה. והסיבה? <אנטישמיות>, אנטישמיות? אני לא יודע אם אנטישמיות או מה, אבל החשיפה שלה, של מה שאני כותב ירדה ב-90%. אחוז. Mm -hmm. אז אי, אי, אי אפשר לדעת בדיוק למה. אני יודע שאנשים כמו ינון מגל פנו לשר קרעי שהתערב, אני לא עושה דברים מהסוג הזה. Mm -hmm. אני תמיד אומר, איפה שאני לא רצוי, אני פשוט לא בא. הבנתי. אבל אה, מאוד חמור, מאוד חמור מה שהרשתות החברתיות מרשות לעצמם. כי הם, קודם כל, הן מאפשרות לך ליצור לעצמך נכס, ואז הן לוקחות לך אותו, כן. בלי לתרץ בכלל. יש פה גזל ממש. נכון. Mm -hmm. אני חוויתי את הדברים האלה גם לא מעט. זאת אומרת, כל מיני סרטונים שעשיתי, אז הם חוסמים אותם נגד הנחיות הקהילה. כן. משהו כזה. כאילו שיש דבר כזה קהילה בכלל. כן, אבל זה בכלל לא קשור לתוכן של הסרטון. כן. לדברים מטורללים כאלה. כן. משונים. <אח> אני מבין שזה איזה גולם, זה לא בן אדם. איזה גולם, מחשב רובוט. נכון, אבל ש... מאחורי הגולם יש בן אדם. וגם אם, גם, גם אם בגולם שולט גולם, בסוף בסוף יש בן אדם. <laughs> בעיניי, בסוף האדם הוא יהודי אחד שקוראים לו מרק צוקרברג. <laughs> שהוא בעיניי יהודי מומר, מכיוון שהוא המיר את הרצון היהודי בתיקון עולם בקלקול עולם. הוא מקלקל את העולם כדי להרוויח מזה כסף. הוא משסה את האנשים אחד בשני כדי לגזור על זה קופון. זאת האמת. איך הוא עושה את זה? האם האנשים לא משסים את עצמם אחד בשני? לא, הרי האלגוריתם, הדבר הזה שלא אתה ולא אני יודעים בדיוק מה הוא אומר, הוא מעדיף את התכנים המפלגים <אח> על פני התכנים המאחדים. <אח> כן? <אח> הגולם מזהה רגשות, והרגש שהוא הכי מקדם זה רגש הזעם. <אח> כן? זה הרגש הכי מקודם ברשתות החברתיות. זאת <אח> אומרת, <אח> הוא מקדם ברוטליות, בקיצור. לגמרי. בוודאי. הבנתי. אוקיי. Okay, אז... אבל נדמה לי שזה, שזה לא רק מרק צוקרברג, נדמה לי שזה כל ערוצי הטלוויזיה וכל אנשי הקולנוע, הם לא, אף פעם הם לא מראים איזה זוג עם שלום בית נחמד וזה... לא מעניין. לא מעניין. לא מעניין. בגידות, והוא דחף לסכין, וזה מה ש... זה נכון, אני חייב להגיד לך שזה נכון. אני אישית... אני לא צורך תכנים שיש בהם אלימות, משום סוג שהוא. כן. אה, לא סרטי קולנוע ולא תוכניות טלוויזיה, לא אלימות פיזית. אתה בכלל מסתכל אה, בסרטי קולנוע או משהו? בסרטי קולנוע מעט מאוד. איזה ז'אנר אתה אוהב? אה, עדיף לי קומדיה רומנטית. אה, אחי, אני אוהב סרטי תעודה, אם בכלל. Mm -hmm. אה, זה, אם תמצא אותי צופה במשהו, זה יהיה בדרך כלל סרט טבע טוב. Aha. אתה אוהב, אתה אוהב. יפי הבריאה, כן? כן. אבל לאחרונה אני צופה, אם כבר הגענו לדבר הזה, אני צופה בסדרה נהדרת בנטפליקס. יש לך נטפליקס? יש לך טלוויאלי? יש לך מסע? יש לך משהו? מה אתה? זה נקרא אהבה על הרצף. זו סדרה תיעודית שמתעדת את ניסיונותיהם של אנשים על הרצף האוטיסטי למצוא זוגיות. ויש בזה, כיוון שאנשים על הרצף האוטיסטים הם תמימים. הם כמו ילדים באיזשהו אופן, כן. אז זה חושף את האהבה בבראשיותיותה, בברשיות... בבראשיתיות שלה. כן. יש בזה משהו כל כך תמים, mm -hmm. שאי אפשר לעמוד מול הדבר הזה. זה, נגיד, בשבילי, זה, זה הכי טוב שאני יכול לצרוך. זה באמת יפה. כן. הנאיביות. בכלל, אהבה, אבל אהבה של אנשים כאלה על הרצף הזה, היא לא אהבה אינטרסנטית, אלא... היא גם לא אהבה מינית. כן, היא מתוקה. אני... כן, היא מתוקה. מתוקה וטהורה ותמימה. כן. אז, זה... אתה, אז אתה אומר שזה, איך זה נקרא? אהבה. אהבה על הרצף. כן, יש את זה בנטפליקס. פעם זה... שעברה אתה המלצת לי על uh, תולדות האנושות, uh, קניבלים הראשונים וכולי, כן. שגם את זה אהבת. כן. מה, מה כל כך אהבת בזה? כאילו לראות את ההתפתחות, מאיפה באנו. כן, כל מ... דבר שהוא, שהוא, שהוא נותן לי עוד... Uh, מעשיר י... את הידע. י... ו... מעשיר את ידע, אני מעדיף. אני, ידע ורוחניות, זה מה שמעניין אותי, רק ידע ורוחניות. אני לא רוצה שישחקו לי עם הנפש. כן. אני לא אוהב שמשחקים לי עם הנפש. היא משחקת לעצמה, בעצמה מספיק. אני לא צריך שכל מיני אנשים יערבבו לי את התדרים החזקים של הנפשות שלהם בנפש שלי. אני לא רוצה את זה. כן. כן? אני לא צריך לצרוך את, הצר... את, ה... את, ה... את התכנים האלה. אז אני... בעצם כשאתה רואה סרטי דוקו, אז זה כאילו אינפורמציה על... מהלך מסוים, היסטוריה מסוימת. גם בסרטי דוקו אני מאוד מאוד בררן. אה, אני, לא, אני לא צורך דברים עם, עם תדרים קשים. אה, אני, לא, אני לא רוצה. כמו מחנה אשוויץ וכדומה. <laughs> עכשיו יש המון סרטי דוקו על מה שקרה ב-7 באוקטובר. כן. אני יודע שיש הרבה סיפורים שצריך להכיר, כן. אבל בשביל הנפש שלי, שהיא מאוד רגישה, אני לא, אני לא יכול להכיל את זה פשוט. כן. קשה לי, זה, זה משאיר אותי המום. וזה לא עוזר לי. לא, זה, לא זה לא בריא. לא. לי, לי זה לא בריא. זה לא בריא וזה גם מסוכן. כן. הייתה לי שיחה השבוע עם אדם שהוא היה קצין בכיר במשטרה, והוא היה מאוד מוצלח, ונחשב כאשף בלכידת פושעים וקרימינלים, זיהוי וזה. והגיע יום אחד שהעסק התחיל להתמסמס ולהתפרק. בהתחלה הוא לא הבין מה קורה. איזה עסק? האישיות שלו. אוקיי. בחיות. אדם רציני. וזה פוגע. כל העסק פוגע, במוקדם או במאוחר. אתה יודע במי זה הכי פוגע. אחי, זה פוגע בבני נוער. אני שותף, ל... שותף קטן במה שנקרא הפורום הדיגיטלי. הפורום הדיגיטלי מתריע עכשיו שיש לעשות הכל. כדי uh, לסנן תכנים קשים שמגיעים לבני נוער דרך הטיק טוק, כן? ואנחנו יודעים עכשיו שיש, uh, אפרופו השבעה באוקטובר, רוב הילדים בישראל, רוב בני הנוער בישראל, נחשפו לתכנים הכי קשים של, uh, ש, של פרסומים של המחבלים, שפרסמו את כל, uh, כל זוועותיהם. את ]יהם. הזוועות שלהם. ואנחנו יודעים שזה גרם לנזקים איומים של בני נוער שלא יוצאים מהחדר. במשך כן, חודשים. כן, שמעתי על זה. שלא לדבר על התאבדויות, כי אסור לדבר על התאבדויות, אבל גם התאבדויות. וכל מיני, מיני התנהגויות, אה, בני נוער ב, בדיכאון עמוק, באובדן אמון בעולם. אה, ומקדמים עכשיו יוזמה אה, שת, שיהיה סינון טכנולוגי לכל התכנים שבני נוער אה, צורכים. ומבוגרים. מבוגרים זו שאלה, כי המבוגרים אמורים כבר לדעת מה טוב לעצמם, כביכול. ולבחור, כן. כביכול. כן. כביכול. <laughs> כאילו, אז יהיה פה איזה סנון עד גיל 18, ומגיל 18, משהו, משהו כזה. משהו כזה, משהו כזה, כן. הבנתי. מה שאני יודע, אני הייתי ברטורנו לפני uh, כמה ימים, אז הם אמרו לי שיש... למי שלא ברט... מכיר מה זה רטורנו, ספר. קהילה של uh, מכורים למיניהם. שהם... מכורים למיניהם, אבל גם הסתפחו אליהם בזמן האחרון. הלומים. כל מיני הלומים, פוסט-טראומטיים, נפגעי נובה וכולי. מה שהם אמרו לי שם שיש לידיעתם בערך 3,000 בני נוער שהם במצבים שונים, חלק מהם לא רוצים לצאת מהבית. והייתי בבית הלוחם בירושלים אתמול, גם אנשים פצועים ונכים. אנחנו צריכים, לה... אני, המילים הראשונות שאמרתי שם, שאני מצדיע להם, אנשים לא יודעים שבן אדם נפצע, זה יכול להיות גם פיזית, גם נפשית. זה דבר שהוא לוקח איתו לכל החיים. ההקרבה שלו בשביל עם ישראל, בשבילנו, זה דבר שהוא יודע ממנו, כל החיים הוא משלם. אז הם אמרו לי ש... שמע, במלחמה הנוכחית הזאת יש 20 אלף פצועים. 20 אלף פצועים זה מספר מאוד מאוד גבוה, וזה לא רק פיזית, זה גם פיזית, אנשים שצריכים להשתקם לאורך שנים רבות, וגם נפשית. המספר איננו מקובל עליי. לא? לא, הרבה יותר. הרבה יותר מ... הרבה מס... יותר. נפשית? קודם כל, כולנו פצועים בנפשי. כן. כולנו, באמת. כן. כולנו איבדנו משהו במלחמה הזאת. בוודאי את הביטחון שלנו במחר. זה בוודאי. כן. אנחנו גם פצועים בקרב העמים, כן? רואים בנו עכשיו חיה פצועה ומשחררים לטרף אחרינו. אין, אין מקום בעולם עכשיו, כולל המקומות הרחוקים ביותר, שלא... שאנחנו בטוחים. לגמרי. אנחנו מאוימים בכל מקום. בכל מקום. אין לאיפה לנסוע. לא יודע אם אתה נוסע לפעמים בעולם. אני לא... לא, לא בכלל, אני הולך ביערות. ושם טוב לי בחברת התנים, השועלים, הדורבנים וחזירי הבר. הם הרבה פחות מאיימים מאשר אנשים. כשאתה רואה חזיר בר, אתה זורק, משליך עליו אבן? חס ושלום. חס ושלום. מה פתאום? אני עושה לו שלום. לא באמת, אני לא צוחק איתך. אני עושה לו שלום. כי אני מכיר את הסיפורים, וגם הייתי החיות התנכי בירושלים, ששם יש תפיר. אתה מכיר את תפיר? תפיר זה משהו ברזילאי, לא? הוא חי ב... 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 אמריקה, משהו. כן. שהוא קצת דומה לחזיר. כן. וכתוב על ה... יש עליו שלד, איז נישטה חזר. כי חרדים היו זורקים עליו אבנים. אה, הבנתי. טוב, זה סתם צער בעלי חיים, זה בכלל לא לעניין. לא, אני עושה... אף לא פעם לא הבנתי מה, מה הקטע של לזרוק אבנים על חיה שאיננה כשרה, לא הבנתי <laughs> את הדבר הזה. כלומר, כאילו מישהו אחר יצר אותה מהקדוש ברוך הוא? נכון, אז זה סתם התפרקות עם תירוץ. זה הכל, התפרקות עם תירוץ. בכל אופן, הלוחמים האלה, בבית הלוחם, אני זיהיתי שם אה, סוג של ייאוש, כאילו, בשביל זה נלחמנו? בשביל... בשביל המצב היום, החברתי וזה, בשביל זה נלחמנו, בשביל זה הקרבנו את כל חיינו. היה שם אחרי, היה שם איזה זמר ששר שיר של יורם גאון, בית אבי, ואני ראיתי שאף עין לא נשארה יבשה שם. כי זה מזכיר לכולם את הזמנים שהיו, לעומת מה שקורה היום. ואני ניסיתי לבוא ולומר שאנחנו במסע. והמסע הזה הוא קשה, קשה מאוד, יש בו עליות וירידות. אבל אם אדם לא מאמין בשום דבר, לא מאמין באלוקים, לא מאמין באיזה השגחה, אז הכל מקרה, ו... מי יודע מה יהיה, אף אחד לא יודע מה יהיה. אבל מי שבא דרך התורה, ובמיוחד דרך חוכמת הקבלה, אז מה יהיה? זה כתוב מה יהיה. וזה מובטח מה יהיה. מה יהיה. יהיה טוב. כן. כולנו מתוקנים, mm -hmm. כולנו אוהבים, לא יהיה רשע, הברוטליות תאבד מהארץ, וגר זאב עם כבש. זה מה שהולך להיות. אז מי שמאמין בדבר כזה, זה קשה להאמין בזה, כי המציאות נראית הפוכה לגמרי כן מכל גמרי. הדבר הזה, וזה נראה הולך למקומות לא טובים, אבל אנחנו יודעים שיתרון האור ניכר דווקא מהחושך, ואסור לנו לאבד את תקוותינו, אנחנו צריכים... יום-יום להמשיך בדרך הטובה. אני מאמין באנשים. שמע, אם אני עושה שלום לחזירי בר ביער, ואני עושה, והוא מסתכל עליי, חזיר, הוא מסתכל, הוא עוד לא ראה בן אדם משונה כזה, זה משוגע גמור. אז אם אני עושה שלום לחזיר... אני עושה שלום לכולם. מחבק את כולם. בסדר, חזיר הבר אין בו שום דבר מן הרשע. הוא בסך הכל חיה. כן. אין רשע בחיות. אני מאמין שהאדם עצמו הוא טהור וצדיק. וכל, כל, אפילו, אתה יודע מה, גם הערבים, ואתה, מה הם מוסתים, והם הם גדלו על, oh. גדלו על חוסר שוויוניות, ותאר לעצמך שהיית נולד באיזה ארץ, ואתה באיזשהו מחנה פליטים שם, אני יודע מה, ומסתכלים עליך ישר, ו... אני חושב שאם באים עם אהבה לכל אחד, כי בכל אחד יש נשמה אלוקית, אז אתה יכול להתחיל, יש על מה לבנות. טוב. יפה. אה, כמה ענייני השבוע, ברשותכם. אה, לפני שבאתי לפה, היום יום שישי, אני לא יודע מתי אתם צופים בדבר הזה, אם בשידור חי או מאוחר יותר. בפייסבוק שלי, או בטיקטוק של הרב, או איפה שהוא. אני, לפני שאני בא לפה, אני תמיד קורא את מקור ראשון. כן. אתה כותב בישראל היום וקורא את מקור ראשון. נכון, שניהם באותה בעלות, כידוע לך. בוודאי. ברור. הגברת מרים אדלסון מחזיקה את שני העיתונים האלה. הבנתי, טוב, אני לא יודע הכל, אין לי את כל הנפחות. יהודיה יקרה וחשובה. הבנתי. מדבר שם הרב סתיו, שהוא יהודי שאני מאוד מחבב, אני חייב להגיד. הרב של שוהם. הרב של שוהם ומראשי צוהר, צוהר. כן. והוא אומר שם משפט, אתה יודע, עכשיו היחסים בין חרדים לדתיים לאומיים, היחסים האלה מאוד מתחדדים בימים האלה. מאוד מתחדדים. כן. ואני משתמש במילה מתחדדים כי אני בוחר במילה רכה. כן, סביב ש... עניין הגיוס. כן. והוא אומר שם, אחד המשפטים החזקים ששמעתי, והוא אומר, מעולם לא הסכמנו לעסקה שבה אנחנו נהרגים והם מזהים את גופותינו. <laughs> שנון. נכון? שנון מאוד. מאוד שנון. זאת אומרת, אנשים מתנפלים עליי, אתה יודע, במדיות השונות, כאילו, מה, אתה חרדי ואתה בוגד בבני עמך וזה... לנו מדע, ויש לנו מד"א, ויש לנו זק"א, ויש לנו זה. אז, אז מה אתה רוצה? אז הנה הוא בא ואומר דבר שנון מאוד. נכון. לא הסכמנו לעסקה. זה לא עניין של שנון, שנון זה דבר חיצוני. כן, שנון זה איך אתה מעמיד את הנתונים, כך שהם... הוא בא ומדבר מהלב, בקיצור. כן. זה מהלב. זה יפה מאוד שאתם במד"א, ואתם בזק"א, וזה הכל מאוד... לא במד"א, באיחוד הצלה. באיחוד הצלה, <laughs> בסדר. <laughs> אבל, אבל הילדים שלנו נהרגים. אתם בוחרים לעצמכם כאילו אופציות שבהן אתם משרתים את הציבור, ואתם לא, כאילו לא רואים את עצמכם משועבדים לכל, ה... לכל הצרכים, לכל הדרישה שהמדינה צריכה לעצמה. תראה, זו אמירה, קודם כל היא נכונה. חוץ מזה, יש לומר שבאמת הציבור החרדי, מקצתו, מקצתו בלבד. משרתים בזק"א, ורק הם עושים את זה, או בעיקר הם עושים את זה. וזה שירות שהוא, שהוא גם כן... הוא חשוב. הוא יותר מחשוב, הוא קדוש. כן. וגם הוא הקרבה יוצאת דופן. מכיוון שאני בטוח שכל האנשים... לא יצא לי לדבר הרבה עם אנשי זק"א, אבל הם מקריבים את עצמם, הם מקריבים את שפיותם, ולא משנה כמה הם אנשים מאמינים, אין אדם... יוצאים מצולקים מהדבר הזה. מה זה מצולקים מרוסקים? כן. מרוסקים. אז ברור שיש פה גם משום הקרבה, כן. כן? אני לא יכול... לזה, אבל ראינו את הנתונים. ראינו מה הנתונים אומרים. כמה, כמה מהחרדים אה, משרתים בסופו של דבר, משהו 0.2% מה... לא יודע, באמת, כן. די. זה לא... זה לא יכול אה, להימשך אה, ככה, בוודאי. אגב, אם כבר אה, בכותרות אנחנו עוסקים, האם ראית את הכותרת דאתמול? האדמו"ר מאשלג אומר לחסידיו, יש לעזוב את הארץ. ראית את זה? זה מאתמול, מלפני שבוע. אה, כן? טוב, אז, אוקיי. הם ברחו להונגריה. אני מכיר את הנפשות הפועלות. זה לא האנשים שלך ממש? ממש לא. ממש לא. אבל אתם לא שייכים... אני מכיר אותו כבר 50 שנה, אני מכיר אותו יותר מ-50 שנה. הוא הנכד של מורך, נכון? לא. לא. הוא בן אחיו. בן אחיו. כן, בן אח של מורי ורבי זוצל. אוקיי, בסדר. לא משנה, זה... המשפוחה לא משנה פה שום דבר. <אח> זה, לא, זה לא אנשים שקשורים ללימודים ולדרך הרוחנית וכולי, שאני מייצג אותה. קוראים להם אשלג והם לומדים זוהר, אבל גם כשאתה לומד זוהר, זה יכול להיות דרך כל מיני סוגי משקפיים. זה לא קשור אליי כל הדבר הזה. אני לא יעשה לא כזה דבר, זאת אומרת, ללכת להורות לאנשים לעזוב את הארץ בגלל אה, מין סוג של רוח הקודש, כאילו הולך להיות פה איזה תרחיש אימתני, ואני אומר לכם אה, לעזוב, אני לא אעשה כאלה דברים. גם בגלל דבר פשוט, שאין לי שום רוח הקודש, לא הייתה לי אף פעם, וגם אף פעם לא תהיה לי. אין לי רוח הקודש. אתה לא יודע. שום דבר. איך, אני, אתה, מת, אני, איך אתה מתחייב סך על העתיד? בסך הכל יהודי שמנס... בן אדם שכתוב עליו, אה ירפר האדם יוולד, כך כתוב, ומנסה להיות בן אדם, זה הכל. הציח, לפעמים מציח, לפעמים נכשל, זה כל הסיפור. רוח הקודש אין לי, אני לא אגיד לאנשים לעזוב את הארץ. ובאמת מתקשרים אליי כל מיני סוגי אנשים, אז מה אני אומר להם? דם, יזע ודמעות, זה מה שאני אומר להם. באנו לעולם, העולם זה לא פיקניק, אדם לעמל יולד, באנו לעבוד פה, כל מיני סוגי עבודות, זה הכל. לעזוב, ופה ושם, מה פתאום, חס ושלום. אני חושב ש... פה בארץ חמדת אבות, תתגשמנה כל התקוות. פה נחיה ופה ניצור. חיי חופש, חיי דרור, פותה, השכינה שורה. יפה או לא? כשאתה שר את זה, זה עוד יותר יפה. בואו נדבר על... בואו נדבר... תה, לא מגיע לריאות. במקרה הטוב. אתה כן. יכול גם להגיע לריאות, אבל אז הוא לא כל כך... אז השפעתו... בעייתית. בא לי לדבר איתך... מתנפלים עליי, אתה יודע, מתנפלים עליי. מה אתה משתף פעולה עם אברי? אה, כן? כן. באמת? כן, אתה חרדי ואתה... מי עם המתנפלים? כל מיני... מה אתה... אני לא חושב שאתה חרדי. אני לא חושב שאתה חרדי. לא, אז מה אני? אני חושב שאתה אדם מאמין. שממשיך לקדש את התחפושת, אבל אני לא חושב שאתה חרדי, כי אני חושב שחרדי היום זו אמירה פוליטית ולא אמירה אמונית. ואני חושב שפוליטית אינך חרדי. אבל עכשיו השתמשו בזה נגדך, אז חבל שאמרתי. לא חשוב, לא, זה בסדר. כי עובדה שהחרדים לא אוהבים אותך, נכון? הם לא מזמינים אותי לשום דבר. שקשור אליהם בגלל שאני אומר דברים שהם לא רוצים לשמוע. אבל לפי חוקי הרייטינג, אז ככל שיותר מתקיפים אותך, אתה יותר על המפה. זה נכון? בדרך כלל כן. <laughs> אז בשביל מה אתה ממשיך ללבוש את כל התחפושת? היא כל כך לא נוחה, אלוהים. נכון. אלוקים סליחה. את... אתה שואל בכנות? אתה רוצה <laughs> תשובה? כן. בגלל שאני רוצה להציג, אני חושב שאנשים, כלל ישראל, מתייחסים הרבה מאוד לחיצוניות, וכשרואים אדם לבוש ככה, אז הם חושבים שהוא רב, אישיות רוחנית וכולי. וזה מה שאני רוצה שיחשבו, כי אני רוצה להציג רבנות אחרת. אבל אתה לא רב. אני לא רב. אז, <אז אתה לא... להציג... אז אתה רוצה להציג רבנות <אז> ש... אני רוצה להציג רבנות אחרת. אני רוצה להציג תורה אחרת ורוחניות אחרת. זהו, זה, לכן אני לבוש ככה. כי אני לא רוצה שיגידו, אה, ah, הם רבנים, בואו, בסדר, זה, אני יודע מה, מטפס ביערות על עצים. ואני למדתי בישיבה בצורה רצינית יותר מעשר שנים, ואני השתתפתי בשיעורים של הרב אשלג משתיים בלילה, ועשרות שנים. אז אין לי תעודת רבנות, ואני גם לא רוצה תעודת רבנות, אבל מה שאני רוצה זה להציג בפני עם ישראל תורה אחרת, שלדעתי הרבה יותר נאמנה, לא נגועת פוליטיקה, הרבה יותר רוחנית, ונפלאה מאוד, חוכמת הקבלה. יפ, השאלה אם צריך את כל, ה... כל הרקוויזיטים האלה, שאתה עוטה על עצמך. בסדר, זה עניין שלך, לא אכפת לי. תעשה מה שאתה רוצה. אני רוצה שנדבר על ערך הנקמה. כן. כי... אתה יכול לא לעשות את זה עם השלט, בבקשה. כי יש לי הפרעת קשב וזה מפריע לי. תודה. הרמטכ"ל שלנו, הרצי הלוי, שצריך לדבר בהזדמנות, אבל אולי לא בפורום הזה, על תפקודו, על תפקוד הרמטכ"ל הקודם, על אחריותם, על כל מה שקרה פה, וכולי וכולי, לא משנה. הוא הוציא השבוע הודעה שאנחנו לא, לא במסע נקמה. כן? ונשאלת השאלה, מה רע במסע נקמה? כלומר, ברור שנקמה לא יכולה להיות עניינו של היחיד. כן, לא כל אחד יכול לנקום כזה, אבל למה העם היהודי לא יכול לנקום את מה שקרה לו, כן? ונקמה, ברור שיש בה משהו שהוא איננו מידתי, נכון? כן? זאת אומרת, יש מידה אחרת לנקמה, על פני תגובה מושכלת וכולי וכולי. כי אומות העולם רוצים שאנחנו נגיב במידתיות, <אד> שברור שהמידתיות שהם רוצים שנגיב בה, היא מידתיות שמשאירה את הרוע שמולו אנחנו מתמודדים חי. כן? וכזה שאיננו לומד לקח. אבל אנחנו, מתוך התורה, שם היו נקמות מפוארות. שלא לומר מכוערות. שלא לומר מוגזמות בטירוף. נכון? היו שם דברים, באמת... כן, היו כל מיני... היו דברים איומים ונוראים. לפי הפשט, כן. לפי הדרש, לא? לפי הדרש, הם מדברים על רוחניות, אבל לא חשוב, תמשיך. אז נשאלת השאלה, למה... למה אנחנו... אסור נ... לעשות מסע נקמה? למ... מה הבעיה בנקמה? מה הבעיה בנקמה? למה זה נחשב לרגש נמוך? האם זה באמת רגש נמוך בעיניך? קודם כל, זה לא לחיצה על כפתור. מה שהרמטכ"ל אומר, אנחנו לא במסע נקמה. זה לא לחיצה על כפתור, כי זה רגש טבעי. לא, בסדר, אנחנו לא בעד רגשות טבעיים. בסדר. זה קיים. אנחנו לא. הוא אומר שאנחנו לא. הוא מתכוון... מבחינה אידיאולוגית, אנחנו לא. אבל בכל אופן, אדם שנפגע, אז הוא רוצה לנקום. מה דעתי? בתפילות אנחנו אומרים, אלוקינו ואלוקי אבותינו, נקום נקמת דם עבדיך השפוך. אוקיי, okay, אז אומרים, הנקמה מסורה לקדוש ברוך הוא ולא לאדם, נכון? יידן, נקומה. על הקירות שם של תאי הגזים, mm -hmm. בטרבלינקה, היה כתוב בדם. יידן. נקומה, תנקמו, תנקמו את דמנו. ובאמת היו קבוצות של יהודים שנקמו אחרי נכון. המלחמה. נכון. אבק קרובנר נכון. ואחרים, נקמו, נכון. נקמו. כן, נקמו. לא מספיק. נכון. אני חושב ש... אתה אמרת דבר נכון. זאת אומרת... או, בבקשה, אם אתה כן. רואה, קרה משהו בתוכנית הזאת. כן, <laughs> אמרת דבר נכון. נקום נקמת עבדיך השפור זה שייך לקדוש ברוך הוא ולא לבני אדם. הסיבה היא כזאת, בגלל שבני אדם, כשהם נוקמים, אז הם בעצם רוצים להרגיע את עצמם על ידי זה. זאת פעולה שבא לתת לי משהו. אם הקדוש ברוך הוא נוקם, זה לא נקמה אגואיסטית שאני בא לשרת את עצמי. אלא המושג של נקמה אצל הבורא, הפירוש הוא לסדר את העולם כמו שצריך. כלומר... זאת אומרת שיש בזה נתינה ולא לקיחה. נתינה ולא לקיחה, בדיוק. זה מדויק. הנקמה שלו זה להכרית את הרע ולתת אפשרות לטוב. הנקמה שלנו היא באה מצד אגואיסטי. זאת אומרת, אתה עשית לי, אני אעשה לך. אני רוצה להרגיע את עצמי. אני רוצה להרגיע את הנפש הפצועה שלי. אז על ידי זה שאני שובר אותך, אז אני בא לאיזה סיפוק תאוותני שלי. ולכן זה פסול. Mm. אם אדם הוא בדבקות בבורא עולם, והעניין של הנקמה שלו הוא מחושבן, בעניין של להכרית את הרע, ולא בעניין של ההרגעה האישית, אז זה כן יכול להיות לגיטימי. זאת אומרת, אפשר להגיד שהנקמה היא אפילו נתינה לאויב. באיזשהו אופן, נכון? זאת אומרת... אתה יודע מה מורי ורבי זצאלה אמר לי כשהייתי בחור צעיר? אני יודע. הוא אמר לי, תשמע, אבי, אם מישהו זורק עליך אבן, אז תעשה את עצמך כאילו אתה לא יודע מזה בכלל. למה? כי כשהוא זורק עליך אבן, מה הוא רוצה? להרחיב לך. להרחיב, להרגיז אותך. אז אם אתה מגיב כמו שהוא רוצה, אז סיפקת אותו. אז מה הדבר הכי נכון? אתה ממשיך לשרוק וללכת, תלוי. לא שם לב. אז ממילא, ההזתה בצורה הזאת פוגע בו בצורה המקסימלית. דווקא ככה. אז מה עכשיו, אחרי 7 באוקטובר, אנחנו אמורים לה... להעמיד פנים כאילו לא קרה כלום? אחרי 7 באוקטובר, אז זה ברור שאנחנו צריכים לברא. המילה הזאת, אני לא יודע אם אנשים מכירים אותה, כמו ברור היער. I... I... כן. אני לא יודע אבל אם אנשים יקלטו, אני אומר לברא את הרע. להכרית את הרע, זה יותר מובן. ברור שאנחנו צריכים לעשות את זה. הבא להורגך, השכם להורגו, ויפה שעה אחת קודם, אנחנו נמצאים פה בסכנה קיומית אדירה. אדירה, גם ביהודה ושומרון, גם בעזה, גם בצפון. אנחנו בסכנה קיומית אדירה. אנחנו כל הזמן ניסינו כאילו לטשטש את הדבר ולטמון את הראש בחול. אבל עכשיו זה פרץ עלינו בגדול, ואנחנו... מכיר את השיר, "אנחנו זן נדיר", ציפור משונה, החלומות באוויר, הראש באדמה? <laughs> מי כתב את זה? קורין הלל. זאת אומרת, כתב את זה מאיר גולדברג, אבל... "אנחנו זן נדיר", ציפור משונה. יש לך את זה שנייה? אה, אדון בוכניק. כן? תמצא לי את זה שנייה. קורין הלל. טוב. מכיר קורין הלל? כן, מכיר. איך? אני מכיר, אני... בתוך הישיבה, אני... בין דפי הגמרא, אני הכנסתי גם עוד כל מיני דברים, סתם בתור תוספת ידע, דוקו כזה, לא שום דבר מיוחד. אוקיי. אני חושב שהשביעי באוקטובר מלמד אותנו שנפסיק לטמון את הראש בחול, אבל יחד עם זה... זה השיר הזה, רק נשמע רק את תחילת הפזמון, כי הוא, כי הוא שיר נבואי באיזשהו אופן. בסדר לך לשמוע שירת נשים? במסך בטח, אין בעיה עם זה. אוקיי. ובפועל? בפועל מצד ההלכה היבשה, אז uh, אני יודע שהרב עובדיה יוסף uh, שמע שירת נשים. בוודאי, היה, היה חובב שירתה של אום כולתום. אום כולתום, כן. אז uh, הנקודה היא רק uh, גירוי היצרים מצד ההלכה. זאת אומרת, uh, הצד... שנמשך, המיני, שנמשך מאוד לנשים, והיא שרה, וזה מעורר באדם יצרים שונים. אז ההלכה אוסרת את זה. אבל אם אתה לא רואה אותה או מה, זה בסדר גמור. זהו. אתה חולק על זה. אני חולק על הכל. זאת אומרת, אתה סובר שאדם צריך לחיות את המציאות ולהתגבר על עצמו. חד משמעית. כי כל איסור בעיניי שאתה מטיל על עצמך, כל קיבוץ שאתה מכווץ במקום אחד, אחד יתפרץ במקום אחר. כן. ולמרבה הצער, המקומות שבהם זה מתפרץ, זה בתוך המשפחה, ובמוסדות החינוך, ובכל המקומות האלה. כן. ושם, אתה יודע, באמת, אתה ואני יודעים את גודל הזוועות, בסדר? כן, יודעים, כן. וכ וכמה שהקהילה יותר... סגורה. יותר סגורה ואוסרת, ככה... גודל הפיצוצים. חד משמעית. וגודל החטאים. מה חד משמעית? כן, אני יודע את זה, כן. כמובן שעדיף להיות בנקודת האמצע, או באזורי האמצע, כי גם כמובן ההפקרות המוחלטת, גם היא יש לה את הסכנות שלה. נכון. וגם את זה אנחנו רואים. אתה צודק, נכון. צריך לדעת למצוא את האמצע. זה נכון. אפרופו הרעיון עם הרב סתיו שראיתי הבוקר, אז מראיינת אותו אורית נבון, שהיא דתל"שית, מה שנקרא. כן. שזה המגזר החביב עליי ביותר מכל מגזרי העם היהודי, דתל"שים. Mm -hmm, כן. כי אני אוהב... הבעיה שזה מגזר שהוא, שאין לו המשכיות, כן? אתה יכול להיות דתל"ש רק פעם אחת, הדור השני שלך כבר לא יהיה דתל"ש. מה הוא יהיה? חילוני. אהה. Uh -huh. <laughs> על מה שאתה, את, את מה שאתה למדת, הוא הוא כבר לא ילמד, mm -hmm. הילדים שלך, אבל... אבל היא, היא שואלת אותו, האם, האם הוא הקל בימי המלחמה, בהלכות נידה. חייל יוצא מהמילואים, מגיע הביתה, אשתו בשבעה נקיים, כן? מקל או לא מקל? היו רבנים שהקלו, הוא לא הקל. כן. הוא אמר, מדרון חלקלק, אחר כך לך תדע מה יהיה עם הדבר הזה. והיא מביעה אכזבה עמוקה מזה שהוא לא הקל ב... מי כן הקל? אתה זוכר? לא היו שם שמות של רבנים. אה, לא היו. לא היו. שמע, זה לא פשוט הדברים האלה, זה לא פשוט. אנחנו מתייחסים לזה רק... בתור עניין אנושי, תקשורת אנושית כזאת או אחרת, אבל לכל הדברים האלה יש שורשים רוחניים מאוד מאוד רציניים. ובשביל להקל בדברים צריך לחיות את המציאויות הרוחניות שהן שורש לכל ההלכות הללו. זה באמת לא פשוט, אני מוכרח להגיד לך את זה. שום דבר לא פשוט. והכל נורא פשוט. והכל נורא פשוט, בסוף. כל ההרכבות זה של השכל האנושי, כן? הרי מתחת להכל, הכל אחד, הכל פשוט, כל ההרכבות זה כל מיני סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, ככה אני חושב. ככה אתה חושב. Okay. אני חושב שרבי שמעון בר יוחאי לא סיפר סיפורים לעצמו. כאילו, האנשים הגדולים באמת שהגיעו ל... לבלתי יאומן, כלומר חיבור עם הכוח שמנהל את כל היקום. כפי שהתורה אומרת, כדבר איש אל רעהו, כן דיבר השם במשה, פנים אל פנים. זאת אומרת, הבלתי יאומן הוא תקשורת של הייצור האנושי עם הכוח שמנהל את כל היקום. אז הרבה דתות מדברות על הדבר הזה, וגם היהדות כמובן. ואני חושב שכשאנשים כאלה אומרים דברים, זה לא איזה משהו שטחי, אלא זה משהו שצריך ללמוד אותו, להבין אותו לעומק. גם את השורשים, גם את הענפים. אתה אומר שבסוף בסוף הכל פשוט. זה מזכיר לי את האדמו"ר מקוצק, שפעם ניגש אליו איזה אדם מבוגר ואמר לו, איך אתה נהיית את אדמו"ר, הוא היה גדול אדמו"רי פולין. איך אתה נהיית כזה אדמו"ר גדול, ואני נשארתי אדם פשוט? אז הוא אמר לו, מה? אתה פשוט? אני פשוט, ואתה עקום. <laughs> להיות פשוט זה לא פשוט. <laughs> לא, זה לא פשוט להיות פשוט. צריך כל הזמן לקלף את, המור... את ההרכבות. כן. כן. להיות פשוט זה לא אומר להיות טמבל. נכון. זה לא זה. ממש. כן. אבל... אומרים אין שכל, אין דאגות, <laughs> זה לא נכון. אין שכל, יש דאגות של אין לא שכל. לא, למי שאין שכל, יש לו דאגות של מי שאין לו שכל. כן. כן. יש לו דאגות אחרות. אבל <אם> הוא... <אם> אני חושב שבאמת למצוא את הקו האמצעי בכל דבר, זאת המשימה, המשימה, והיא לא פשוטה. כי יש לנו נשמה, ויש לנו גוף, ויש לנו ימין, ויש שמאל, ויש איש ואישה, ויהודי ולא יהודי, וחילוני ודתי. ולמצוא את הקו האמצעי בכל דבר זה מאוד עדין. מבחינתי, הקו האמצעי האמיתי, זה שכולם יכולים להתקלל בו, ואף אחד לא מרגיש מקופח. וזה חוכמה גדולה, הדבר הזה. אז רגע, למה דיברת על הנקודה הזאת? אתה... לא יודע. אתה סובר שהרב סתיו... הגזים פה מה... משהו. הלב שלך נוטה יותר. תראה, אני... בא, אני... לליבו של החייל הזה שחוזר ב... הביתה ו... בוודאי, בוודאי. מי יודע מי יודע אם כשהוא יצא עוד פעם מביתו, מי יודע אם ישוב אליו בכלל. נכון, נכון, אני מבין, ומה מבין. ומה עכשיו השבעה נקיים הזה, באמת? הרי זה ב... טוב, אני לא... אני לא אושייה הלכתית, אין לי שום, אין לי שום... אף אחד לא התיר לי להתבטא בנושא הזה, אני... אתה אומר את רחשי ליבך. אני יהודי חילוני. אתה אומר את רחשי ליבך. אתה לא יהודי חילוני. אני לא מאמין בחיצוניות התורה, לא מאמין בדברים האלה. כן. פשוט לא מאמין בזה. מאמין ב... רק בפנימיות התורה. לא מאמין, בש... לא מאמין בכל ההידורים, הידורי המצוות האלה. לא מאמין בשבעה נקיים, מצטער, לא עושה לי את זה הדבר הזה. בשר וחלב, לא מאמין. אני צמחוני, אני פטור. ספר תורה? מה איתו? זה דבר חיצוני, אתה מחזיק ספר ביד. אה, הספר עצמו? הספר, כן. הספר עצמו? הכנסת ספר תורה, זה דבר שיפה בעיניך. יפה, בסדר, כל עוד... תלוי מי המכניס, כן? אם המכניס קשור לפנימיות הספר, והוא מייקר את הדבר את הזה. את התוכן. כן. אבל אם הוא רק קשור לגוויל ולקטיפה, אז זה לא מעניין בכלל. כן. זה לא מעניין. זאת אומרת, אם אתה מכניס ספר תורה, ואחר כך אתה הולך ועושה עבירות אה, בסיסיות בין אדם לחברו, אני מסכים איתך. אז, אז לך לעזאזל? סבבה? מסכים, מסכים איתך, מסכים. אבל בכל זאת, בכל זאת, תסתכל, אתה בתור אבא לשלושה בנות. שלוש. שלוש בנות. אומרים שלושה. גוטליב. שלוש בנות. שלוש בנות. <laughs> אז, אז אתה יודע, כשהבנות הן קטנות, וגם אם הן עושות דברים חיצוניים, ובכל אופן, אתה מתלהב מזה. כי ככה צומחים. אתה לא יכול ישר להיות פנימי. ככה צומחים. כולנו היינו ילדים. אתה מתחיל עם כל מיני דברים חיצוניים, ולאט-לאט אתה מתבגר ונשאב פנימה. אתה מנסה להקנות לילדים תכנים פנימיים כבר בילדותם. אבל אי אפשר לדלג על שלב הילדות, זה ילדות והיא נצרכת. אז אותו דבר גם כאן, אז זה אומר שיש דומם, צומח, חי, מדבר, מדבר. של אוקיי. קדושה. אז דומם של קדושה, הפירוש הוא שאתה דבוק בחיצוניות. דבוק בחיצוניות. אבל זה, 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 יש בזה משהו של קדושה, כמו אצל הילדים שלנו, שהם באים בתמימות ועושים דברים חיצוניים. שאתה רק בחיצוניות של קדושה. אבל זה שלב, אתה, זה שלב, זה שלב. אתה, אתה בטומאה. אני מסכים, וזה כתוב מה שאתה אומר. כן? זה כתוב, כן. Okay. אבל בכל אופן, זה שלב, שאתה לא יכול, לד... אתה לא יכול לדלג עליו okay, ב... ב... בגידול הילד. בוגל... בסדר. אתה יודע, הילדה שלי, אחת מבנותיי, זוהר, ישבה על... על ברכיי מגיל שנה, בשיעורי ימימה, אצלי בבית. במשך שנים. אוהבת את זה. היא אוהבת את זה, וגם היום... הנשמה של הנישבת. וגם היום מתחיל השיעור, שמונה בערב, אם היא עוד לא ישנה, אפשר לשבת לידך, אבא. והיא באה ויושבת. פשוט יושבת שיעור שלם ומקשיבה, ולא מבינה שום דבר, אבל מבינה הכול. אז אתה אומר, אי אפשר ל... עד כמה היא? היום היא כבר בת 12. עד 120. בבריאות או בשמחה? 120 זה נראה לי קצת מוגזם בו. אתה חושב? כן. 90 זה מעל הראש. <laughs> אבל מה שאני רוצה לומר זה שיש דומם של קדושה. וזה שלב הכרחי. אם אתה נשאר עד גיל 80 במצב של דומם, אז זה באמת בעיה. כן, זה אבל... בעיה. בסדר, הבעיה שהדומם הזה הוא מדמים את כל סביבותיו. וה... הבעיה היא שהדומם נהיה המיינסטרים. זה הבעיה. אם זה שלב בגידול, אז טוב, אבל זה נהיה המיינסטרים. אתה יודע מה זה דומם? אתה לוקח איזה חתיכה שולחן או אבן, אין לזה תנועה. אבל לכדור הארץ יש תנועה כללית, למרות שהוא דומם. זאת אומרת, בדומם יש תנועה כללית ולא פרטית. מה זה אומר? זה אומר שאדם שהוא בקטגוריה הזאת, הוא לא בנוי לתת לעצמו חשבון פרטי. דין. דין וחשבון פרטי, מה מצבי, מה אני רוצה. כולם בנויים לזה. זה רק עניין של הזדמנויות. זה עניין של התפתחות. של התפתחות. הזדמנויות שהסביבה נותנת לך. הבנתי. ככה אני חושב. וואו, אתה יודע, הכנתי כל כך הרבה נושאים ולא... תמשיך, תמשיך. לא, אבל לא נגיע לשום דבר. אני רוצה להגיד לך שיש יהודי אחד שמוצא חן בעיניי. כן. יהודי דתי אחד שמוצא... חרדי אחד שמוצא חן בעיניי. מכל הפוליטיקאים החרדים, שרובם אנשים מושחתים ונחותים, ואני מצטער שאני אומר, השר משה ארבל מש"ס. כן. הוא אחד משניים או שלושה שרים שמתפקדים קייאות מש"ס, אבל האיש הזה כל שבוע עושה דבר או שניים שמוצאים חן בעיניי. השבוע הוא נתן תושבות קבע לחמיד אבו ערער. שמעת על האיש הזה? חמיד אבו ערער. כן. עזתי שגר בארץ. ב-7 באוקטובר מחבלים רצחו את אשתו באוטו יחד איתו. את אשתו רצחו, הוא התחבא באיזה מסתור יחד עם התינוקת שלו. במסתור, מאחורי הקיר, היו מחבלים, והם אמרו, והגיעו חיילים. והמחבלים וה... אמרו, הוא שמע אותם מדברים מערבית, הם התקרבו ונהרוג אותם. הוא יצא מהמסתור, רץ לחיילים ואמר, יש פה מחבלים. הקריב את נפשו, הבן אדם, כן. והחיילים חיסלו את כל המחבלים, והוא, והוא, והוא הציל את נפשו. עם ביתו. עם ביתו. כן. אז השר החליט שהוא יהיה תושב ישראל. זה, זו פעולה, כן? כן. זו פעולה. הוא גם השבוע... פעולה אנושית מתבקשת. הוא גם הקציב השבוע סכום אדיר להסדרת היישובים הבדואים. לא הבדואים, הדרוזים. כן. בניית יישוב חדש לדרוזים. כן. זה יהודי. כן? זה יהודי. זאת מה שאתה מתכוון לומר זה שזה לא בן אדם שהוא מכור רק לאג'נדה שלו... הוא בן אדם כללי. זהו. הוא בן אדם כללי. זהו. זה העניין. זה הנקודה. נכון, נכון. ולכן הוא רוצה לעזוב את הפוליטיקה. אני מבין. <laughs> אבל אנחנו כן צריכים אנשים אנושיים ורוחניים בפוליטיקה. בוודאי, אבל אנחנו... בכדי אלה... לנסות לשנות דברים מבפנים. כן צריכים לוחמים mm -hmm. כאלה. גם בעל הסולם וגם הרב קוק אומרים שככל שאדם הוא יותר אדם, הוא יותר רואה את סביבתו. זה מתחיל עם המשפחה, זה עובר לשכונה, לעיר. אדם שאכפת לו מכולם. בוודאי. זה, זה סמל לאלוקות. כי האלוקים מצוי בכל. גם אצל הקולומביאנים וגם פה. אז אם אתה רוצה להתחבר עם האלוקים, אז יש אנשים שאני אומר בשיעורים שלהם, תדעו לכם, שאומות העולם זה לא dust in the wind. כולם כולם צריכים לבוא למטרה של חיבור עם הבורא ושל חיים אנושיים תקניים. וביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. יש אנשים שמסתכלים עליי בצורה, זה, זה חדש להם לגמרי, כאילו, עד עכשיו הבנו שרק עם ישראל, רק האג'נדה שלי... זה מגוחך. כן. זה פשוט מגוחך. בעל הסולם אומר על זה, שרק מי שאינו שפוי בדעתו, יכול לחשוב מחשבות כאלה. מסכים איתו לגמרי, הייתי רוצה להכיר אותו. טוב, אולי בגלגול הבא. פרשת השבוע, לא אמרנו מילה על פרשת השבוע. פרשה, בוא נגיד את האמת, לא נעים להגיד, קצת משעממת. כן. בג... מה זה משעמם? כאילו זה לא נראה משהו קשור אלינו בכלל, הדברים האלה. בגדי הכהן הגדול, כל מיני דברים כאלו. <אח> מה, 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 מה זה מעניין אותי? מה זה נוגע לי? אז, אבל אם לומדים את זה בצורה פנימית, אז אתה כן מגלה שזה נוגע לך. בכלל, העניין של כהן גדול, כל אחד צריך להיות כהן. כל אחד צריך להיות כהן. כהן זה אדם שמשרת. משרת את הכלל. יש כהן פשוט, יש כהן גדול, אבל זאת אומרת, כהן פשוט זה אדם שהוא יודע לשרת את הכלל, וכהן גדול זה אדם שמגיע לתובנות עליונות בעניין הזה של שירות הכלל. נדמה לי שבפרשה הזו הבורא פונה למשה במילה ואתה, ולא אומר לו, לא קורא לו בשמו, משה. כן. נכון? ויש על זה תילי תילים של פרשנויות, למה הוא מעניש אותו כביכול. אומר לו ואתה. כן. ואני למדתי מזה, כשלמדתי, uh, שהשם הוא עניין חיצוני, כן? זה לא משנה. ולכן כל, כל מחליפי השמות כדי ל, ל, לשנות את uh, חייהם... את מזלם. את מזלם, לא עובד להם הדבר הזה. זה, זה, כי השם הוא דבר... השם שלך הוא דבר חיצוני, זה לא משנה איך תקרא לעצמך, זה לא משנה, כי זה לא מהותך הפנימית. אתה צריך לחיות עם השם שלך כפי שהוא ולמצוא בו את יופיו. אלא אם כן באמת הענישו אותך באיזה משהו באמת שחברתית הוא לא מקובל, אבל אנשים שמחפשים את התיקון למה שקורה להם בחיצוניות, בתיקון החיצוניות, לא ימצאו שם את, את מפלטם. וזה התובנה שאני אוהב מהפרשה הזאת, אם, אם יש משהו בכלל. אני מבין. אה, אני מסכים. פונים אליי אנשים, אה, כמעט כל שני וחמישי פונים אליי ש... עם כל מיני בעיות ותיקים, ותיקים, שאולי אני אשנה את השם, אולי אני אוסיף שם, ואני אומר להם, תעזבו, תעזבו. רק עבודה עצמית, <ח> רק <ח> עבודה <ח> עצמית. <ח> הכרת האלוקות שבך ועבודה עצמית. משנים שמות וכל מיני דברים פנו אליי. ראיתי השבוע גם איזה כל מיני טקסים ומאגיה. תקיעה בשופרות וכל מיני דברים למיגור החמאז ולשיפור. אני, אני עשיתי סרטון על הדבר הזה ואמרתי שזה הכל שטויות, זה אחיזת עיניים. ואהבת לרעך כמוך, לעבוד, להיות אדם, לראות את השני, להכיל, לשרת, לעשות. ולא כל מיני טקסים כאלה. מחפשים כביש עוקף כזה, אתה יודע. עד כאן השירות שלנו לכם להצ... לה... לה... ולעצמנו לשבוע הזה. אה... עשו טובה, אם אתם צופים בזה בפייסבוק שלי, שתפו את זה כפעולה טכנית כדי לעקוף את האלגוריתם של... של פייסבוק ולחנך אותו שהתוכן הזה הוא תוכן רצוי, כי הוא עושה פה כל מיני עניינים. ואם לא, זה גם בסדר, נסתדר גם ככה. שבת שלום. ניפגש בלי נדר בשבוע הבא. תודה רבה לכם. אם הגעתם לסוף התוכנית, אתם אנשים מיוחדים מאוד. עופים. ממש. שבת שלום מבורך. תודה שאתה מכיל אותי, אברי. לא, זה לא בעיה להכיל אותך. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, תנדו אקטואליה ורוחניות, בהגשת הרב גוטליב ואברי גלעד.